לרמח"ל, בדיוק לסדר שבו אנחנו נמצאים בערך של אהבת השם מתוך החסידות, וגם להילולה של מורנו ורבנו אור החיים הקדוש, שעוד מעט אנחנו בחצי השני של השיעור נבין ששורש נשמתם של הרמח"ל ושל אור החיים הקדוש קשורים, ושניהם ניצוץ של רבי עקיבא. אנחנו נזכיר את זה, לא שאני מבין גדול, אבל ככה מקובלים שמדברים על סוד הנשמות, מחברים בין הנשמות הענקיות. הגענו פעם שעברה על מה זה אהבת השם. הסברנו שאהבת השם, אדם צריך לחוש אהבה, תשוקה, עזה, גדולה, צמאון של אדם שצמא לשתות מים בלב המדבר, לקיים תורה ומצוות. זה החסיד. הזכרנו שאהבת השם באה לידי ביטוי גם בתורה וגם בחז"ל, גם בראשונים וגם באחרונים. המשל לאהבת השם זה חיבור בין בעל ואישה. טרמינולוגיה של סוג של קשרים בין בעל ואישה, זה בעצם הבית ספר לאהבת השם. ואמרנו, הרמב"ם כתב בהלכות תשובה, שאיך מגיעים לאהבת השם? שיהיה שוגה בתמיד, כמו אותו חולה חולי אהבה, שיהיה שוגה באותה אישה, בין בשבתו, בין מקומו, בין בלכתו וכו' וכו'. ואחרי זה הוא מסיים, והוא מה שאמר שלמה כחולת אהבה אני, וכל שיר השירים משל לזה. כל ספר שיר השירים הוא משל לאהבת השם. בתקופה של הרב קוק ועוד לפני כן, המשכילים צחקו על הדוסים במרכאות, אמרו, שמע, יש פה סיפור אהבה, יש פה רומן, אבל הרבנים וחז"ל מנסים לעטוף את זה, קוראים לזה משל, אבל אין להם את האומץ, את העזות במרכאות, להגיד, שמע, זה סיפור, זה רומן, מה יש חכמים, אמרו, גם זה חלק מהחיים. אין להם את האומץ להגיד את זה. אומר, הרב קוק יצא נקדם, בהקדמה לשיר השירים, אומר לה, וכי התורה מסתירה את זה. התורה מסתירה באהבה בין איש ואישה, התורה כולה מלאה בזה, התורה לא מסתירה את זה. הוא מסביר למה חז"ל החליטו וקבעו שכל שיר השירים זה משל לאהבת השם, לא בגלל שלהם אין אומץ, ודאי שיש לה אומץ, התורה לא מתביישת בזה, התורה מראה את זה גם בצדדים החיוביים, גם בצד השני, אין שום בעיה. אלא מה? היה קשה לחז"ל, איך ייתכן שאהבת השם זה עיקר העבודה שלנו. אנחנו הגענו לפרק י"ט במסילת ישרים, שמסביר שסוגי העבודה, אופן העבודה בחסידות זה יראה באהבה, באהבה זה העיקר. עיקר עבודת האדם זה אהבת השם. אהבת השם. איך יכול להיות, שואל הרב קוק, היה לחז"ל קשה, איך יכול להיות שהדבר החשוב ביותר, שזה אהבת השם, לא היה ספר בתנ"ך שגם מסביר על זה. יש לנו גמרא שמסבירה מה זה שבת, גמרא בירומין, וגמרא במגילה, וגמרא על חנוכה, גמרות על חנוכה. על כל נושא מרכזי בעבודת השם, אם זה חגים, אירועים מיוחדים, בטח נושאים מיוחדים, יש ספר, אפילו על מוסר, במשנה יש ספר, מסכת אבות, זה הספר המוסרי. תהילים בתנ"ך, זה הספר המוסרי. לכל תחום חשוב היה לו מקום בתנ"ך ובספרות חז"ל. איך יכול להיות שנושא כמו אהבת השם לא ייחדו לו מסכת מיוחדת, ספר מיוחד? באו חז"ל ואמרו, בטח שייחדו לו. מה הספר המיוחד? זה מגילת שיר השם, שכל כולה משל כדי להגיע לאהבת השם. ומסביר הרב קוק את המשנה במסכת ידע. המשנה במסכת ידע אומרת שרבי עקיבא אמר כל הכתבים קודש, ושיר השירים קודש קודשים. שואל הרב קוק, למה שיר השירים קודש קודשים? מה זה יותר חשוב מספר יהושע הנביאים? כי איך יכול להיות כל הכתבים קודש, שיר השירים קודש קודשים? אומר הרב קוק, כן, סיפור אהבה בין איש ואישה, חיבור של איש ואישה, כשזה בא בחיבור אידיאלי, זה קודש קודשים, זה מביא אותך לקודש קודשים. ציירתי לכם פה את הסולם אהבה. הרב קוק כותב, רבי עקיבא לימד אותנו, רצה לחנך אותנו, איך מחנכים לאהבת השם. תגידו לי, אתם בעזרת השם תהיו מורים עוד שנה, שנתיים. תיכנסו לכיתה ג', תלמדו אותם פרשת קריאת שמע. ואהבת את השם. איך אני אוהב את השם? שואל אותך ילד הרב, איך אוהבים אותו? איך? מה זה, איזה מנת פלאפל טובה? איזה תמונה יפה שאני יכול לראות? איך אוהבים את השם? תשובה קשה. האמת היא שקשה לי להסביר לכם אוהבים את השם. למה להגיע לילד בכיתה ג' ואתם כמורים צעירים? קשה לאדם מבוגר להסביר לעצמו איך אוהבים את השם. בא רבי עקיבא בגודל נשמתו
בדרגתו הרוחנית הגדולה ובתהליך הקיצוני שהוא עבר, מעם הארץ ליסוד תורה שבעל פה. פתח בית ספר, מסלול, הראה לחבר'ה, לתלמידים, לכל יהודי, מה המסלול בעבודת השם, איך מגיעים לאהבת השם? 4 מדרגות. קודם כל תורה ותרי"ג. ואהבת לך כמוך, זה כלל גדול בתורה, זה רבי עקיבא אמר. אחרי שבן אדם יצא מעצמו, אתם יודעים, אהבת הרע היא מוגבלת. גמרא מביאה במסכת במציאה, בין תורה ורבי עקיבא נחלקו, אדם שנמצא במדבר עם מימייה אחת, מה רבי עקיבא דרש? וחי אחיך עמך, חייך קודמים לחייך אחיך, אני קודם. אהבת הרע, כמה שרבי עקיבא, בעד אהבת הרע, ולאהוב, וכו', עד גבול מסוים, עד כאן, עד החיים שלי. כשזה מגיע לחיים שלי, לא שייך אהבת הרע. זאת אומרת, הגבול של אהבת הרע הוא מוגבל. מתי בן אדם יוצא מעצמו לגמרי? באהבת האישה. השלב הבא זה אהבת הרעיה. רבי עקיבא לימד אותנו מהי אהבת הרעיה האמיתית. רבי עקיבא חיכה לאשתו, התנתק מאשתו במחרות 24 שנה והתחבר לתורה. איך יכול להיות? איך בן אדם יכול להגיע למדרגה כזאת? מבחינת יעקב אבינו. יעקב אבינו מחכה 7 שנים לרחל. התורה מסכמת 7 שנים בפסוק אחד, באשתו אבותו. ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. ימים אחדים, בחור שמחכה לארוסה שלו עד החתונה, 3 חודשים זה נראה נצח. 7 שנים מסוכמים ב4-5 מילים. ימים אחדים באהבתו אותה. נקודה. למה? אומר הרב דסלר במודרס החסד, הם ידעו לאהוב אהבה אמיתית, רוחנית, לא תלויה בדבר, לא גשמית. במילא כשאתה אוהב אהבה רוחנית, הזמן שהוא מושג גשמי לא משחק תפקיד, כי אתה מדבר במושגים אחרים. רבי עקיבא היה בבחינה הזו, מתנתק מאשתו 24 שנה כשהוא חוזר, היא מנשקת את רגליו והתלמידים מרחיקים, והוא אומר לה, תעזבו אותה, שלי ושלכם שלה. רבי עקיבא הגיע לאהבת אישה אחרי שהוא היה התמקצע, איך אומר הרב קוק בכמה מקומות, באורות, השתלם באהבת הרע. השתלם, ניסה להגיע לשלימות, כל הזמן להשתפר, הגיע לאהבת הרעיה. זה הביא אותו, אהבת הרעיה, לאהבת האומה, אותו רבי עקיבא, גדול הדור, 24,000 תלמידים, מה? עוזב את הכל, יש איזה סגן אלוף בצה"ל, איזה גולנצ'יק שמתאים להיות מלך המשיח, הולך להיות מה? נושא כלים שלו. איך? מה אתה? תגיד, יש לך 24,000 תלמידים, לך מה לעשות? אומר הרב קוק בהקדמה לשיר השירים, רק נפש שאומה, גאולת האומה כל כך חשובה לה, מסוגלת לחשוב רק על האינטרס הכללי בלי האינטרס הפרטי. ולכן אם הוא חושב שיש מישהו שיכול לגאול את עם ישראל, הוא שטיח בשבילו. הוא יהיה כלי, הוא הולך להיות נושא כלים של בר כוזיבא. זה הביא אותו למה? לאהבת השם המוחלטת. מה זה אהבת השם המוחלטת? שסורקים את בשרו במסרקות של ברזל, מזכה את הרבים, מלמד ברבים, בסוף מה? סורקים את בשרו. כולם שואלים, התלמידים שואלים זו תורה וזו שכרה, משה רבנו שואל זו תורה וזו שכרה, דבר שלא ניתן תפיסה, הוא צועק יש אלוקים, שמע ישראל. זה אהבת השם המוחלטת. איך הוא הגיע לזה? במסלול, אהבת הרעיה, אהבת האומה, אהבת השם. במילים אחרות אני אומר, הוא פתח בית ספר של 4 כיתות, מכיתה א' עד כיתה ד', כיתה ד' זה אהבת השם. אבל צריך כדי להגיע לאהבת השם, צריך לעבור דרך כיתה א', אהבת הרעיה ואהבת האומה. ולמה רבי עקיבא ראה בשיר השירים, קודש קודשים? למה אהבת אישה היא השלב המכריע? כי באהבת האישה זה השלב שבן אדם יוצא מעצמו. זאת אומרת, אחרי זה באהבת האומה הוא יוצא הרבה יותר טוטלי. חייל שיוצא לקרב, הוא מוסר את הנפש ממש, זה הרבה יותר מסירות מאשר לאהבת אישה. זה ברור. אבל איפה האדם למד לצאת מעצמו? איפה האדם עשה את הסוויץ'? גמרנו, להפסיק להיות סוציומט, להפסיק להגיד שחיי קודמים לחיי חברים, בבניית בית. כשאדם אוהב אישה ומתחיל לאהוב, לא במובן הגשמי שבדבר, אינטרסנטי, כמו שהרב דסלר אומר, אנשים חושבים שהאהבה היא קבלה, הוא אוהב דגים, הוא אוהב את עצמו, הוא לא אוהב דגים, הוא אוהב את עצמו, אז הוא מחסל את הדג תוך 2 דקות. אנשים רואים באישה חלילה, עמי הארץ כאובייקט, כדבר מיני, אבל מי שרואה באישה שותף, כמו שיעקב אבינו, מה שדיברנו משנה ג', יעקב שלמה, כשהוא אמר, הבה את אשתי, הוא אומר, רב צדוק לא מתכוון חלילה לשום דבר הנעת גופו. הכל כדי לקיים ולהביא תולדות לעולם. זה רבותיי, רבי עקיבא. זה סוד של רבי עקיבא, זה הסוד של אהבת השם אמיתית. עוד מעט נראה שסוד רבי עקיבא
זה סוד אור החיים הקדוש. וזה סוד הרמח"ל שדיברנו עליו בהילולה לפני כמה שבועות. אור החיים הקדוש, יש משפט שהוא כותב בספר דברים, חשוב שאנשים יבינו את החיבור, את אהבת השם העצומה שהייתה לאור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, מגדולי חכמי מרוקו, שהיה מגורשי ספרד, בסוף ימיו חי בארץ ישראל, וגם הוא היה לו חיים קצרים, נפטר בגיל 47, הרמח"ל בגיל 40, זה בגיל 47. בפרק זמן קצר, עוד מעט נראה מה שהוא הספיק, לאיזה קדושה הוא הגיע, לאיזה הערצה הוא הגיע, בכל גילות ישראל, אשכנזים, ספרדים, משהו מטורף. אומר אור החיים הקדוש, ואין טוב אלא תורה. שאם היו בני אדם מרגישים במתיקות ועריבות התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ולא יחשב בעיניהם מלוא עולם כסף וזהב למאומה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. אור החיים הקדוש, אהבת השם שלו הייתה מוחלטת, אהבת התורה שלו הייתה מוחלטת. אור החיים הקדוש התפרנס כמו כל גדולי ישראל שהיו בצפון אפריקה, ובכלל בדורות הקודמים לא חיו מלימוד תורה. תורה זה היה החיים שלהם. תורתן קבע, מלאכתן ארעי, עבדו בשביל להתפרנס, לא נזקקו לאחרים, לא נתמכו על ידי עבודות של חסד. אור החיים הקדוש היה רוקם נעליים, הייתה לו אומנות מיוחדת שיודע לרקום נעלי נשים מזהב. הבת של הסולטן התחתנה, והמלך רצה לעשות 50 זוגות נעליים לכל הנשות חצר המלוכה, ובאו לאור החיים הקדוש, קבעו איתו תנאים, כך, פרק זמן, סכום, נתן סכום מסוים לנעל. אז אמרו לו, לא, אבל צריך להספיק את זה תוך זה, אתה צריך להספיק. הוא אמר, לא, אני לא יכול, יש לי לימוד. אמרו לו, תשמע, תקבל פי 2, פי 3, פי 4. אמר להם, אני אקבל פי 2, אז אני אעבוד פחות זמן. כי הוא היה עובד שבוע, מקבל את 100 שקל שלו, סוגר אותו שבוע, חוזר לתלמודו, שבוע, בא השם מרחם, תבוא לו עוד עסקה. גומר את העסקה, יושב ולומד. המלך של מרוקו נפגע, זרק אותו לגובה האריות, סיפור ידוע, שמספרים אותו יהודי מרוקו, אור החיים הקדוש היה עוד במרוקו. זרק אותו לגובה האריות, ואחרי 3 ימים באו תלמידיו ומשרתי המלך כדי לקחת את שלד העצמות, ומספרים יהודי מרוקו עשו לוויה מחיים לאור החיים הקדוש, ליוו אותו לגובה האריות ונפרדו מרובם ורבם. הוא אמר להם, תירגעו. ישב אור החיים הקדוש, רבותיי, 3 ימים, כשכל האריות סביבו, הוא קורא תהילים במנגינה, ולא הראה לו דבר. כשמשרתי המלך הבינו מה קורה, קראו למלך, המלך התנצל, נתן לו כבוד גדול וכדומה. אור החיים הקדוש, ביטול תורה אצלו, זה דבר שלא יכול לעלות על הדעת. אור החיים הקדוש בתורה שלו תולה את כל הגאולה של ישראל בלימוד תורה. הוא אומר, הגאולה האחרונה, כל הגאולות האחרות, גלות ראשונה נגענו בזכות אברהם, גאולה שנייה בזכות יצחק, כל פעם נגענו בזכות הגאולה האחרונה זה בזכות משה רבנו. בזכות משה רבנו זה מוסר התורה. משה רבנו לא חפץ לגאול כשהוא רואה ביטול תורה. מדייקים שמה, לא כתוב שהוא לא רוצה, הוא לא יכול. הוא יכול לגאול, משה רבנו, מה הוא רוצה. אבל משה במהות שלו, משה קיבל תורה מסיני, כל המהות שלו זה תורה, לא יכול לגאול דור שמצלצל בכבוד התורה. אור החיים חוזר על זה המון המון המון. יש סיפור נוסף גם כן מדהים על הקדושה שלו, שפעם אחד מהמלכים באזור מרוקו רצה לדעת מי בן המזל שלו. אז שאל בכוכבים וכולי, אמרו לו, בן המזל שלך זה יהודי שגר במרוקו, יהודי חיים בן עטר, שמו, הלך, התחפש, הלך פגש את היהודי, רואה שהוא יהודי עני, התפלא, בא לאשתו, אומר לה, איפה בא? איך אומר, בא לי עכשיו יושב ולומד תורה. אז חיכה לו. כשהגיע אור החיים הקדוש מסוף לימודו בבית מדרש, רואה את המלך מחכה, אבל המלך מחופש, יהודי פשוט. אור החיים הקדוש מברך, ברוך שחלק מכבודו לבני אדם. ברכה, אומר לו, מה אתה מברך? אומר לו, אצלנו כשיהודי רואה מלך, צריך לברך בשם ומלכות, שהכבוד קיבלת אותו מהקדוש ברוך הוא. הוא אומר לך, אתה יודע שאני מלך? הוא אומר לו, לכל מלך יש שר מיוחד. אם השם מינה אותך למלך, יש שר שממונה עליך. אני רואה את השר שמלווה אותך. הוא נבהל. הוא אמר לו, תגיד לי, אם אתה בן המזל שלי, איך אני כזה עשיר, ואתה עני, ראה את הבית שלו, במה הוא חי, גם הכניס אותו, נתן לו לחם ובצל לקיבוץ שלו, זה מה שהיה אור החיים הקדוש. תבין, הוא לא עבד, הוא יכל לעמוד ולעשות כסף ולאכול פרגיות וסטייקים, אבל הספיק לו לחם ובצל, וזה גם את הבסטה. הוא אומר לו, איך? הוא אומר לו, מה, אתה חושב שאתה עשיר? אני יותר עשיר ממך, יש לי הכל, לך אין כלום. הוא אומר לך, אתה אומר, יש לי הכל. הוא אומר
לו בוא. והביאו אותו למראה, הוא אומר לו, מה אתה רואה עכשיו? הוא רואה את עצמו, שקוף, הוא אומר לו, אני רואה את עצמי. הוא אומר לו, הרב חיים הקדוש מזיז, מטשטש את המראה, הוא אומר לו, מה אתה רואה עכשיו? אני רואה את העיר שבה הארמון שלי. מטשטש, הוא אומר לו, מה אתה רואה עכשיו? אני רואה את הארמון שלי, עושה לו מיקוד, רבותיי, זה מחשב, וידאו, באוטומט, בלי מחשב. הוא עושה לו הפעם על המראה, הוא אומר לו, מה אתה רואה? הוא רואה את אשתו מצטודדת בחדר בתוך הארמון עם אחד מהשרים החשובים. המלך נדע, מה זה השר הבוגד מי זה? הוא אומר לו, אור החיים הקדוש, יש לך אקדח? הוא היה לך אקדח מתחת. הוא אומר לו, יש לך אקדח? תכוון למצח שלו. תכוון למצח שלו, ראה שהוא נופל. הרג אותו בווירטואלי, רבותיי, בכוחות של אור החיים הקדוש. הוא אומר לו, מה? עכשיו מה? הוא אומר לו, תקשיב, אתה תגיע לארץ שלך עכשיו, ואתה יודע מה יגידו? הכומר הראשי יעליל על היהודים שהרגו את השר הזה. והוא יסתירו את כל מה שהוא עשה ואת הבגידה שלו. יסתירו. אבל אתה תדע את האמת. אבל אתה אל תקבע עד שלא תעשה משפט ותביא עדים שבאמת עשו את העלילה וכו' ליהודים. וכך באמת היה. עשו משפט, המלך הגיע, אמרו לו, השר הזה נרצח על ידי היהודים, הכומר הזה, יש עדים. הוא אומר להם בעיה, הביא משפט, עשו משפט. העדים נוכחים, ישבו, התחילו לאכול, העדים מתכוננים, פתאום מגיע אור החיים הקדוש למשפט. מגיע אור החיים הקדוש, המלך עומד, כולם אוכלים את הלב, איך הוא עומד על רב יהודי, עני וגלמוד, איך הוא עומד? הוא עומד, מכבד אותו. אז הוא אומר להם, טוב, אנחנו מתחילים את המשפט. אז בינתיים, אור החיים הקדוש אומר, מלך אמר, בוא נשתה יין. אז הוא אומר, בוא נלך אז אור החיים הקדוש אומר, בוא נלך ביחד עם הכומר, מאיפה שהוא מביא את היין. נראה מאיפה הוא מביא את היין. המלך ואור החיים הקדוש עם הכומר מלווים אותו, הולכים למחסן של היין, רואים ריח מסריח. אז אור החיים הקדוש אומר, מה זה ריח מסריח? הוא אומר לו, כנראה לא ניקו הרבה זמן את היקב. הוא אומר לו, בסדר, מתקרבים, הריח מסריח, בסוף מתגלה איזה כיסוי שמה, והשר הזה, הבוגד הזה, חבו את הגופה שלו. והם כל הזמן מה העלילו? שהיהודים זרקו אותו בים ויש עדים לזה. אז אור החיים הקדוש קורא, אומר למלך, הנה, בבקשה. קוראים למשרתים של המלך, מעלים את הגוי הזה, השר הזה שנרצח, בכיכר, מה שנקרא המשפט, וכולם בהלם. אמר להם אור החיים, אבל אמרתם שהיהודים התביאו אותו במים, ושיש עדים, יש פה עדים, איפה? ואז המלך אומר, עד שאתם לא אומרים לי מה קרה פה, אני ארוג את כולם. עד שבסוף כולם הודו שהכומר הניל את העלילה ונתגלה הדבר, וזה כוחו, רבותיי, של אור החיים הקדוש. אני רוצה להגיד עוד כמה נקודות על אור החיים הקדוש כדי שנבין את המשמעות. אגב, מי שלומד בספר הזה שנקרא אור החיים הקדוש, אור החיים על התורה, תראו מה כתוב עליו. גדולי ישראל אומרים, מסוגל ליראת שמיים, אחד מגדולי האדמו"רים חינך את המלמדים, אמר, כל תלמיד שיש לו בעיות ביראת שמיים, תגידו לו ללמוד אור החיים הקדוש. מסוגל לטהרת הנשמה, האדמו"ר מרוז'ין אומר שאור החיים הקדוש מסוגל לתאר את הנשמה, ומאז בחסידות רוז'ין יש קביעות ללימוד אור החיים הקדוש על הסדר, כל ערב שבת, כל יום. מסוגל להינצל בעת צרה. הרב פלאג'י כותב בשם אחידה, שהיה איזה רב אחד בפולין, שהתגלו אליו מן השמיים, ואמרו לו, התגלה אליו מי? האלשיך הקדוש. האלשיך הקדוש אמרו לו, הצלתי אותך מהצרה בפולין, כי למדת על הסדר בספר שלי. והרב חיים מפלאג'י מעיד שגם לא נתגלה אור החיים הקדוש, ואמר לו, ניצלת בזכות הלימוד שלמדת בספר שלי, אור החיים הקדוש. סגולה לאושר ושנות חיים, זה אור החיים הקדוש כותב את זה בספרו במפורש, אומר, ויאירו דבריי באור החיים, ואז תיוושע אלוקי השמיים ברוב עושר ושנות חיים. ברכות יחולו על ראשך כאשר תאווה גם נפשך. ברכה של אור החיים הקדוש, שמי שלומד את תורתו זוכה לבריאות, לאריכות ימים, סגולה לרפואה. האדמו"ר מקוריץ כותב שפעם אחת בנו חלה, קיבל על עצמו ללמוד כל יום דף, והדבר הזה הציל את הבן שלו. יש סיפור שקרה פה בארץ, ראיתי את זה באתר של אור החיים הקדוש, שיהודי שהיה לו סוכרת, וסוכרת פגעה אפילו בעיניים שלו, והגיע למצב שהוא ממש לא ראה. הוא נכנס לדיכאון, הוא לא יצא מהבית. חברים שלו ניסו להגיד לו, בוא, תצא החוצה, שום דבר, היה בוכה ומצטער ולא יצא מהבית. ניסו לשדל אותו ללכת לציון של אור החיים הקדוש בהר הזיתים, להתפלל, התייאש, אמר אין סיכוי, רק נשאר בדיכאון. בסוף באו שתי חברים שלו, לקחו אותו בכוח, ישב שעתיים, בכה על הציון של אור החיים הקדוש,
תוך שבועיים, רבותיי, התחיל להשתפר. בן אדם שהיה עיוור, פתח. למה? הוא התחייב בציון של אור החיים הקדוש, שאם יחזיר את מאור עיניו, הוא מתחייב כל יום ללמוד פסקה מאור החיים הקדוש. היהודי הזה מעיד על עצמו שמאז אין יום כיפור, תשעה באב, לא משנה שהוא לא לומד פסקה מאור החיים הקדוש. סגולה לשמירת הבית, גם כן, מביאים בשם גדולי ישראל, גם של אור החיים, סגולה לבנים. פעם נזכרנו את בעל שו"ת אפרקסטא דעניא, כתב שו"ת גדול, לא היה לו ילדים, התלמיד חכם הזה. היה איזה אדמו"ר אחד אמר לו, תדע לך, אם תלמד קטע מסוים מאור החיים הקדוש, אתה תזכה לזרע של קיימא. וכך באמת היה. לימים הוא שכח את הקטע הזה, עד שהבן של אחד האדמו"רים גילה לו, חשף אותו לקטע הזה. זה סגולות לזרע של קיימא יש באור החיים הקדוש. אמרנו שאור החיים הקדוש מדבר הרבה על הגאולה, על לימוד התורה כגאולה, כדבר שהוא בעצם יביא את הגאולה. הוא אומר, הגאולה יכולה לבוא בשתי דרכים, או על ידי לימוד תורה או על ידי איסורים. רק הדרך של האיסורים לא נאה. אם נזכה ללמוד תורה ולא לבטל תורה, נגיע בעזרת השם לגאולה שלמה. חשוב לדעת, קודם כל, מי זה אור החיים הקדוש? אור החיים הקדוש היה ממשפחת עטר, משפחה של בסמים בספרד. אחרי גירוש ספרד הגיעו למרוקו. במרוקו הם התגלגלו מעיר סאלי לעיר מקנס, אחרי זה הוא חזר לעיר סאלי. הוא היה תלמיד חכם ידוע עוד במרוקו, קדושתו נודעה עוד במרוקו, שהיה תלמיד חכם גדול. בסוף ימיו עלה לארץ ישראל, עבר דרך איטליה, אמסטרדם, כדי להדפיס את ספריו. שם התפרסם גם בקהילות אשכנז באירופה. כתב ספר חפץ השם. ספר חפץ השם, ספר בעיון. אגב, יהודי המזרח לא היו רגילים לכתוב ספרים בעיון. לא היו רגילים לכתוב ספרים על חידושים על הש"ס בעיון. היה יותר הלכה ועיון הלכתי. לא היה עיון פלפול. מרן אחידה מעיד עליו, אגב, אחד מגדולי תלמידיו של אור החיים הקדוש של מרן אחידה. הוא אומר, עיון של מורנו היה מבהיל הידע שלו בתלמוד. כתב ספר חפץ השם עיון בש"ס. כתב ראשון לציון, גם ספר על סוגיות בש"ס, אבל סוגיות הלכתיות. כתב ספר אור החיים הקדוש, פירוש על כל התורה, שיש בו מוסר ויראת שמיים. כתב ספר פרי תואר. פרי תואר זה ספר הלכתי על השולחן ערוך יורה דעה. למה קרא לו פרי תואר? כי היה ספר פירוש על השולחן ערוך פרי חדש של הרב חזקיהו מסילואה, אז הוא הוציא שולחן ערוך שמצד אחד פרי חדש, מצד שני הפירוש שלו פרי תואר. אור החיים הקדוש עוד בצעירותו, רבותיי, היה מה שנקרא קדוש ופרוש. גם כשהוא היה במרוקו, התפקיד שלו היה לא רק כתלמיד חכם, היה גבאי צדקה ואחראי. הייתה תקופה שלא היה הרבה בשר, הוא היה שומר בשר לתלמידי חכמים, מחלק אותם לתלמידי חכמים. היה איזה גביר אחד שבא לאור החיים הקדוש לקנות ממנו, אמר לו, אני מוכן לשלם. אמר לו, לא, זה לתלמידי חכמים, יש מנות ספורות, כן, הרבה בשר. הגביר הזה כעס עליו, גידף אותו. היהודי הזה לא סיים את שנתו. אור החיים הקדוש, למרות שלא עשה שום דבר, הוא פגע בכבוד התורה, היהודי הזה לא סיים את שנתו. אור החיים הקדוש הרגיש השם. לא הבינו למה אור החיים הקדוש הסתובב הרבה בערים במרוקו. מרצונו עזב את ביתו, את ילדיו, את משפחתו, והסתובב. לא הבינו. אחרי זה נתגלה שהוא בעצם גזר על עצמו מעין גלות, על זה שיהודי נפטר בגללו. גם כשהוא הגיע לארץ ישראל, הקים ישיבה בירושלים. כנסת ישראל. הסגנון של הישיבה היה לימוד סוגיות תלמודיות על פי פסיקת הרמב"ם, להוכיח איך הרמב"ם פסק את ההלכה. אבל מה? היה מנהג בישיבה של אור החיים הקדוש. זיארה, אתם יודעים מה זה זיארה בערבית? ביקור בקברי צדיקים. היה מראש חודש, היה מסתובב עם התלמידים שלו בקברי צדיקים, ויושבים מעבירים יום של מוסר ויראת שמיים בקברי צדיקים, תפילות בקברי צדיקים. זה חלק מעבודת המידות של אור החיים הקדוש. גם בארץ ישראל, כשהגיע לארץ ישראל, הוא לא היה רק ראש ישיבה, היה גבאי צדקה, היה אחרי קשור לשלטונות, פיתח את היישוב היהודי בגלל הקשרים שלו מקהילת ליבורנו. הוא הוציא התחייבות מקהילת ליבורנו שתחזקו לו את הישיבה, ובאמת תחזקו לו את הישיבה קהילת ליבורנו באיטליה, בגלל שנודע בספרים שלו. יש איזה נס אחד שידוע, היה פעם מס על תושבי ירושלים מהמלך, והתכנסו כל היהודים בירושלים איך מחלקים את המס. התכנסו הרב ומרן אור החיים הקדוש, אבל בירושלים הייתה קהילה של קראים, אז גם הרבנים במרכאות של הקראים התכנסו איך מחלקים את המס הזה. כשאור החיים הקדוש בא לפגישה עם הקראים, באזור שהקראים שלטו, עלה על איזה מדרגות. הוא עלה על מדרגה הראשונה, התעלף.
אחרי שהתעורר אמר להם, תחפרו מה שיש פה מתחת למדרגה. מה מצאו מתחת למדרגה? ספרי הרמב"ם וספרי חז"ל קבורים באדמה. למה? הקראים, הרמב"ם יצא נגד הקראים. הרמב"ם תמיד דיבר על יסוד תורה שבעל פה. הקראים זה אנטיתזה של תורה שבעל פה. רצו לבזות את הרמב"ם, אז שמו את הספרים שלו מתחת למדרגות ככה לביזיון. ואז הוא קילל אותם. אמר להם, אתם יותר לא יהיה לכם מניין פה, לא ישע. באמת קהילת הקראים הלכה ונכחדה בימיו של מרן אחידא. יש אגדה נוספת על כמה האור החיים הקדוש היה מחובר לתורה. בישיבה שלו בכנסת ישראל היה כמה עצי תאנה. והיו באים, בתקופה שהורים את התאנים, באים אנשים, לוקחים את התאנים. זה היה מפריע ללימוד תורה, היה רואה בזה הרבה ביטול תורה. הרבה ביטול תורה, זה הפריע לו. זה הפריע לאור החיים הקדוש. מה עשה? קילל את העץ. אמר לו, תפסיק להוציא פירות לאכילה. העץ הזה הפסיק להוציא פירות לאכילה, היה פחות ביטול תורה בישיבת אור החיים הקדוש. תבינו מה זה פה קדוש, צדיק גוזר הקדוש ברוך הוא מקיים. על המצבה שלו, מי שכתב את המצבה זה מרן אחידא כתב. כתוב ככה, שיחה קלה שלו, אלוקים חשבה לטובה. שיחה הכי פשוטה, שיחת חולין, זה היה הקודש קודשים. והארץ האירה מכבודו כאשר יאירו שבעת הנרות. הוא זיווה, הוא הדרה, הוא הרב המופלא, הוא כבוד השם מלא, המקובל האלוקי, חסידה קדישה, כבוד מורנו הרב, רבי חיים המלכה, נתבקש בישיבה שמעלה בט"ו לחודש תמוז, שזה בעצם ההילולה מחר. בדרך כלל במצבות שהיו באותם ימים לפני 300 שנה בירושלים כתבו רק את השם. אתה יודע למה כתבו רק את השם? לא כתבו תארים. כי גנבים, כי מצבה שהיו אפשר לחרות בה הרבה, זאת הייתה מצבה עבה. בכלים שלה אז חרטו עם ממש, עם הזמין, לא עם מכונות כמו שיש היום. זאת אומרת, רק אבן עבה היה אפשר לחרות בה. אז עשו אבנים דקות שאפשר לחרות רק את השם כדי שהאבן לא תישבר. גנבים היו גונבים מצבות שיש בהם חריטות רבות, והיו משתמשים בהם לבניין. ומאז תקנו בירושלים רבנים שעל מצבות לא כותבים יותר רק את השם, כדי שיעשו את זה מאבן דקיקה ולא יגנבו את זה. של אור החיים הקדוש עשו את זה עבה דקו, אף אחד לא העז לגעת. ידועה תפילה שפה בארץ, בציון של אור החיים הקדוש, בזמן מלחמת העולם השנייה. בזמן מלחמת העולם השנייה הגרמנים היו על סף ארץ ישראל, היו במצרים ובסוריה, והיהודים בארץ נכנסו לפניקה שהגרמנים הולכים לנצח והולכים. התפללו כל היהודים בארץ, היו שם שמות של אדמו"רים. התפללו בסוף, האדמו"רים אמרו לתלמידים שלהם, בעזרת השם, לנו לא יהיה שום דבר. אחד האדמו"רים אמר, ראיתי שם הוויה נוצץ, התכפר. בדיוק אחרי התפילה הזאת, הגרמנים, הרוסים, תקפו אותם, קיבלו הרבה אבדות, התחילו להתקפל, לא העזו להיכנס לארץ ישראל. מתי נפטר אור החיים הקדוש? אור החיים הקדוש נפטר בט"ו תמוז, במוצאי שבת קודש. יש אגדה שמספרת שהבעל שם טוב, כשישב עם תלמידה בסעודה שלישית באותה שבת, אמר, קבע נר המערבי. לא הבינו מה הוא אומר. אחרי השבת אמר להם, המערבי זה אותו חכם ארץ ישראל שהגיע ממרוקו, קבע, נפטר. הוא לא איך ידעת? הוא אמר, יש סוד שנתגלה לאחד בדרה, שהסוד הזה מגלים אותו בנטילת ידיים. ונתגלה לי הסוד, הבנתי שזהו, הוא פינה לי את המקום, ומאז חסידי הבעל שם טוב, בגלל זה כל החסידויות ראו באור החיים הקדוש את הבעל שם טוב, הם המשיכו אור החיים הקדוש והחזיקו מאוד מתורתו של הבעל שם טוב. האמת היא שהוא נפטר במוצאי שבת, הסעודה הייתה הסעודה שלישית בשבת, אז באמת יש חוקרים שבדקו, מבחינת הפער של הזמנים באירופה לארץ ישראל, זה פער של איזה שעה וחצי, שעתיים, בזמן שהם ישבו בסעודה שלישית, בארץ ישראל כבר יצא שבת. דרך הלימוד של אור החיים הקדוש, כמו אמרנו, היה מעיין ועוקר הרים. אגב, אחד מהאדמו"רים כותב, שהרב מרגליות מביא אחד האדמו"רים כותב שהבעל שם טוב, הייתה לו נשמה, הוא אומר, בכלל נשמות בעולם הזה, כמעט ואין נשמות חדשות. כל נשמה היא בעצם שורש של נשמה אחרת. גם צדיקים הם שורש של נשמה אחרת. הוא אומר, הבעל שם טוב הייתה לו נשמה של רבי סעדיה גאון, ורבי סעדיה גאון נשמתה של חזקיהו המלך. אור החיים הקדוש הייתה לו נשמה של משה קורדברו, הרמ"ק, ומשה קורדברו נשמתו של רבי עקיבא. ודע כל זה, הבנתי לדור על זה, אור החיים הקדוש, ופנחס הוא גלגול של יוסף. עכשיו שימו לב, תמיד ההילולה של אור החיים הקדוש היא בפרשת פנחס. תמיד יוצא. פנחס הוא גלגול של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק
קשור לגלגול של רבי עקיבא. הכל זה שורש נשמה אחת. עכשיו מובן, אגב, אחד מהתלמידים, הגיש של הבעל שם טוב, מספר, אני הרחתי יותר מיתר על המידה, שהרמח"ל, הרי אמרנו כמה פעמים בהילולה שהוא אמר שהוא שורש נשמת רבי עקיבא, וזה בעצם בגלל זה כשהוא הגיע לארץ, אגב, הם חיו באותה תקופה פחות או יותר, זה נפטר וזה נפטר, לא הספיקו להיפגש. רק אני אגיד לכם עוד משהו, תבינו כמה בחסידות החזיקו מהספרים של אור החיים הקדוש. אגב, הוא זכה שיקרא אור החיים הקדוש, והם אמרו שהדברים שלו נכתבו ברוח הקודש. כותב בשם הגדולים מרן אחידה, ושמענו כי עתה בפולניה מחשיבים אותו הרבה ונתפס עוד 2 פעמים. מהדורות של אור החיים הקדוש החשיבו וקוראים שהדברים נכתבו ברוח הקודש. היה מעשה באיזה מלמד שאמר לתלמידים שלו, תשמעו, אור החיים הקדוש, רב, צדיק, הכל בסדר, אבל מה? הוא לא כתב את הדברים שלו ברוח הקודש. הקהילה רצו לפטר אותו. הלכו שאלו את הרב, הגיע לדין תורה. רב חיים מצאנז, שהיה מגדולי הפוסקים, הרב עובדיה מזכירו אותו המון בשו"תים שלו, הוא אומר, כתב תשובה, שימו לב איך הוא כותב. בעל אור החיים הקדוש נשמתו בגנזי מרומים, בוודאי חיבר ספרו ברוח הקודש. ולכן, המלמד, המורה, המכחיש רוח קודשו של אור החיים הקדוש, הוא אפיקורס, שאינו מאמין בגדולי ישראל, גדולי הדור, שהעידו עליו שהוא ראוי לרוח הקודש. ויפה עשיתם שלא עזבתם את בניכם בידו וישר כוחכם בזה. זאת אומרת, רב חיים מצאנז, מה שנקרא, גיבה את הקהילה לפטר מלמד על זה שמה? שהוא לא ידע להעריך את כוחו של אור החיים הקדוש. יהי רצון שזכותו תגן עלינו ושנזכה שישפיע עלינו שפע של בריאות, שמחה, חיים טובים ולשלום. 2 דברים רק כדי למען הסדר הטוב. היום יש את הטקס.